שלום לכם, כאן צביקה הדר. וואו וואו וואו, כמה אנשים אתם, לכבודו לי. בואו איתי רגע, אני רוצה להכיר לכם מקום מקסים. זה הבית כנסת שלי. בית כנסת עתירת יצחק. בואו, רוצה שתראו את הבית כנסת שלנו. וולקאם. פה לומדים החבר'ה שעולים לתורה, יש כזה מין חדר לימוד. יפה, אה? השקענו, אנחנו, היה לנו חשוב. פה זה כל החבר'ה הכבדים שתרמו לשיפוץ של הבית כנסת. אחי, פנק באיזה קלוז-אפ על השם שלי. טוב, בוא נדליק אורות, מה זה החושך הזה? טראם! היה חשוב לנו שהבית כנסת הזה יהיה כמו בית. רוב תושבי השכונה כאן חילונים. אני אישית לא אוהב שאומרים חילונים, שאומרים דתיים. כולנו יהודים. המקום הזה חשוב לנו. נשמח בשמחת תורה, שיהיה לנו מה להקיף, שיהיה אקשן. פה אנחנו רוצים לערוך את טקסי הבר מצווה. בעזרת נשים, יהיה הגובה המתאים לכלייה המדויקת של הסוכריות. זה לא פחות חשוב מכל דבר. בוא, נו. פה אני יושב. ממש פה. צמוד לעניינים. באמצע. הדר, זה לא מדבקה, זה בטאבו. נוח. אותי שמו במיוחד באמצע. כדי שאני לא אוכל לצאת. חשוב להישאר על כל התפילה. שלום עליכם. זה מה שאני אוהב במקום הזה. כל יהודי מרגיש פה בבית. אני רוצה לספר לכם סיפור. יש איזה סיפור מאוד יפה ששמעתי על הרבי, ואני חושב שהוא מאוד מאוד מתאים לכל האירוע הזה. באו, שאלו את הרבי, רבי, מה העניין הזה שהלב, דווקא הלב נמצא בצד שמאל של הגוף? למה בצד שמאל? כל הזמן אומרים, תתחיל ברגל ימין, ימין זה העניין, מה פתאום דווקא הלב בצד שמאל? הרבי בחיוך אמר, הרעיון הוא שכשיהודי נמצא מול יהודי, אז הלב של היהודי מולו יהיה בצד ימין. זאת אומרת, כל הרעיון הזה שיהודי הוא בשביל האחר. לא סתם אני עומד מאחורי השלט הזה כאן בארון שלנו, לא סתם זה מה שכתוב כאן, ואהבת לרעך כמוך.